שלום, שמי איילה יפתח ולבה, וידידי אברהם רגלסון, מהנעורים שלי, מימי ילדותי, היה קורא לי את השירים האלה שלו, כאשר הוא היה דייר בבית שלנו. השיר הספינה ורדה, שאני עומדת לקרוא, מדבר על תל אביב. הספינה ורדה. הגשם שפח, והאנשים מהר מהר בכוח, אל חנות ואל מסדרון רצים, מן המבול לברוח. באלנבי כבר יש נהר, אך אני עם, חבר, עם ורדה חברתי, כאילו לא קרה דבר, מטיילים לנו באלנבי. אני לה כמו פנינים על חוטי פז, הגשם לך על השיער, והיא לי, ואתה קושי כמאז, תרחץ, תרחץ, ולא תבהר. ושוב אני, אם תתלשי גיליון נייר ממחברתך, אעשה ספינה אשר תישא למרחקי תבל את שמך. היא תלשה לי בקיפולים שישה, אני קיפלתי הגיליון, ועל ספינת החנה עשויה כתבתי ורדה לזיכרון. המים המו באלנבי מזה ומזה יאור, הגשם גאה באלנבי, מי אז ויעבור? ואשלח הספינה בשיטפון על יד שער הרכבת. היא נסחפה בזרם און לצד מזרח פאר רוכבת. שנינו סקרנים לדעת מה בגורלה יהי, ואחריה החשנו צעד על מדרכת אלנבי. בשלום הפליגה עד הסדרות, שם נתפסה בגל מטעטע, הקיפה 10 הקפות, ושוב יצאה לאודיסאה. כאשר הגיעה אל אחד העם, נטטה על צידה, הלכה שכוח, סוף מעשה בשר ודם, אך היא קמה, החליפה כוח. עליה גשם יתפח סביבותיה ים נורא, והיא ייצור עדין ורח, מי יעמוד לה בצרה? ברחוב מה זה? אוטו הולך כאבי מלך תחת הפלח, בין גלגלים, וואי, תתמאך, אך הנה היא שוב בדרך המלך. כשהגיע אל ברנר הרחוב, נעשה בנקב בתחתית, אך הילוכה עדיין טוב, ואם מקמקו המים ותית. היא אל פינת שיינקנבה, ושם שריגים על פתח ביב, שם נוחזה, שכבה, נקרעה, והמים ברעש נופלים סביב. פרץ שמש, חלף ענן, ובצל הספינתי, ספינת הרש, עוד הבהב באור הרענן, השם ורדה. מטושטש.